שעברו בהצלחה סיבוב חטא הקטלני של גביע המדינה, מכבי פתח תקווה בקריית שמונה חוזרות להתרכז במאבקי הליגה. הקבוצה של ברק בכר תחפש לחזור למסלול הניצחונות ותנסה להתרגל לחיים בלי מטוביץ', וכמובן בלי ברק ועדה שעזב למכבי תל אביב. בצד של פתח תקווה הייתה בלוזון, תופס את מקומו של קובי רפואה מורחק על הקווים, והוא ינסה להוביל את הקבוצה לניצחון יקר במאבקי התחתית. אחמד עבד עולה הכי גבוה, קולה, מחליק את זה שוב לכיוונו של אופיר מזרחי, יכול לכבוש! איזה שער ענק של אופיר מזרחי! התקפה של קריית שמונה, הכדור לא נוגע בדשא! חיימוב התחיל את המהלך הזה, אחמד עבד המשיך, ובסופו של דבר מגיע אופיר מזרחי, ועם נגיעה חכמה, מקפיץ מעל גיגי ועושה 1-0 לקריית שמונה! כדור חופשי לפתח תקווה, פדרו גלוון ייקח אותו, ארבעה שחקנים בלבן בתוך הרחבה, עם ארגנטינה עם צר ראש של פתח תקווה, יוצא שם חיימוב, קולט בלי בעיה. טעות שם בהגנה עכשיו, זיטו מאפשר למנגה להגיע לכדור, מנגה יותר מהיר, יותר חזק, עדיין מנגה יכול לעשות 2-0, מנגה! גולאסו של מנגה, לא סופר את זיטו, ומעלה את קריית שמונה ל-2-0 מוצדק, אחרי 21 דקות. חד צדדיות לחלוטין, ושוב גם את השער הזה מתחיל חיימוב השוער של קריית שמונה. זיטו טועה ומאפשר למנגה לנצל את כל היתרונות שלו ולהעלות את קריית שמונה ל-2-0. אין מספיק שחקנים של פתח תקווה בהתקפה, אבל אולי עכשיו גלוון יעשה משהו. מעביר את זה שמאלה ללידור כהן מול אל קיים, כהן לקאבה, שמוליק מלול מעביר כדור טוב, אבל הוא הולך פנימה, וזה שער עצמי דווקא של המגן השמאלי חן דלמוני. ניסה להרחיק את זה עם הראש, אבל דווקא הוא הכניע את חיימוב. ואולי עכשיו פתח תקווה תחזור למשחק הזה משום מקום ממש. נאור פסר עכשיו בצד ימין, סבא קניוק מקבל חופשי לגמרי, יכול להתקדם לבעוט, קניוק הכדור שלו הולך פנימה, גידי קניוק חילוף מנצח, 10 דקות הוא על המגרש, מקבל כדור חופשי מ-25 מטרים, אומר אני בועט, זה מה שהוא עושה. חיימוב לא היה מוכן והכדור הולך פנימה. פתח תקווה 2, קריית שמונה 2, יש כאן משחק ענק. קאבה מקדים שם את השחקן שלו, אבל מאבד את זה, לבובה בראון יוצא קדימה, מנסה למצוא שם את מנגה, מנגה מהיר, מנגה מול מלול, עשה את זה לזיטו מחצית ראשונה, מה יעשה מנגה? כמעט וכובש את השני שלו. דיה סבא עושה תנועה, פסר רואה אותו, דלמוני מתעשת מהר אבל טעות שלו, הכדור חוזר עכשיו לפתח תקווה לסבא, שוב מרי בתוך הרחבה, חייב להעביר רוחב, מה יעשה מרי? מחכה קצת יותר מדי, עדיין מרי, מוצא את פסר, פסר יגביה, עדיין פסר, זה מה שהוא עושה, יציאה שם של חיימו וכמעט שער של פדרו גלוון, הזדמנות טובה לפתח תקווה, מה יעשה שמוליק מלול? ההגבה שלו לא עוברת, מגיע שם רוי קאט, קולה ומנגה ינסו להעניק לקריית שמונה את הניצחון. מנגה יכול לבעוט, מנגה, זה מה שהוא עושה, והכדור הולך פנימה! פשוט לא להאמין, דקה 91, דיוויד מנגה עושה זאת שוב! למה שחקני פתח תקווה לא שומרים עליו? במחצית הראשונה הוא כבש, במחצית השנייה הוא היה קרוב, ובתוספת הזמן הוא שוב מניף את רגל שמאל, מכניע את גיגי ונותן לקריית שמונה 3-2 בתוספת הזמן. פדרו גלוון, האם פתח תקווה יכולה לחזור גם מזה? יש עבירה, גלוון לוקח את זה, כדור טוב, דמרי מגיע והכדור נכנס! מה זה המשחק הזה? שני שערים בתוספת הזמן, פעם אחת מנגה, פעם שנייה דמרי. בערב הזה אחד הערבים הגדולים העונה בכדורגל הישראלי הולך להסתיים עם 3-3 ענק. גלוון מגביה, דמרי עולה, חיימוב לא מצליח לעצור, הכדור מתגלגל לאט לאט לתוך הרשת, והמשחק הזה במושבה לא מפסיק להפתיע. והנה שריקת הסיום, אחד המשחקים הכי טובים שראינו העונה מסתיים עם 3-3 שמשאיר את שתי הקבוצות המומות, לא מבינות מה קרה כאן. מדהים.